נחשב את מחיר איגרת החוב. יש לנו אג"ח ל4 שנים שמשלם ריבית 10% בשנה כל 6 חודשים התשלום. אז למעשה מדובר על 8 תקופות, כאשר 1 עד 7 הריבית שאנחנו נקבל זה 5 כפול 0.75, כלומר 10% לחלק ל-2, 5%, כפול 1 פחות שיעור המס, אז יוצא שהקופון נטו הוא 3.75, ובתום השנה הרביעית, שזה בתום תקופה 8, נקבל גם את הקרן, שזה 103.75. אז תזרים המזומנים שלנו זה מ-1 עד 7, 3.75, בתקופה 8, 103.75. אני מזכיר שזה הפכנו משנים לתקופות של כל חצי שנה, אז 4 שנים זה 8 תקופות. נתון שהתשואה השנתית היא 3.1%, נהפוך את התשואה השנתית לחצי שנתית, אז 1.031 בחזקת חצי פחות 1 כפול 100 יוצא 1.54%. נאבן את תזרים המזומנים לפי 1.54%, נקבל שמחיר איגרת החוב הוא 116.52. זה היה סעיף א'. עכשיו אנחנו צריכים לחשב את המח"מ של איגרת החוב. נבנה טבלה כדי לחשב את מח"מ האג"ח. אז מה שיש לנו זה כזה דבר. יש לנו T, תקופה, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, כל חצי שנה. תזרים המזומנים שלנו זה בכל חצי שנה אנחנו מקבלים ריבית של 3.75, כאשר בתום שנה רביעית, שזה בתום תקופה 8, מקבלים 103.75. פה העמודה השלישית זה היוון של תזרים המזומנים לפי שיעור תשואה של 1.54%, מה שחישבנו עבור חצי שנה. אז 3.75 חלקי 1.0154 נותן לנו 369, 3.75 חלקי 1.0154 בחזקת 2 נותן 364, כל המספרים מעוגלים, ו-103.75 לחלק ל-1.0154 בחזקת 8 נותן לנו 91.81. אם נחבר את כל העמודה הזאת, נקבל למעשה את מחיר האג"ח, שזה 116.53. בגלל העיגולים, אז אנחנו כאן קיבלנו סטייה קטנה. והעמודה הרביעית, שזה למעשה הממוצע המשוקלל של תזרים המזומנים המהוון כפול T, אז 1 כפול 3, 69 נותן את המספר הזה, 2 כפול 3, 64 נותן 7.28, 3 כפול 3, 59 נותן 10.77, 8 כפול 91, 81 נותן 734.48. אם נחבר את כל העמודה הזו, הרביעית, נקבל בסך הכל 831.87, נחלק את זה במחיר האג"ח 116.53, נקבל 7.14. כלומר, יש לנו פה 7.14 לחצי שנה. אם אנחנו רוצים לתקנן את זה לשנה, נחלק את זה ב2, כיוון שאנחנו מדברים פה על תקופות של כל חצי שנה. אז 7.14 לחלק ל2 יוצא 3.57, וזה למעשה המח"מ של איגרת החוב, 3.57.